בערך חודש לא היה שיעור, לא הספקנו לדבר על סוכות, אבל נגיד כמה מילים על ראש השנה שזכינו לראות. אז ודאי שיש אין סוף דברים שאנחנו לא מבינים, לא משיגים מה נעשה שם. אבל אחד הדברים שהיו גלויים לעין, זה היה רשמית הודיעו שהיו 50,000 איש. גם ממשלת ישראל וגם ממשלת אוקראינה הודיעו. תודה רבה. 50,000 איש בתנאים לא כל כך נוחים, ואנחנו יודעים מה זה יהודים בכלל, ישראלים בפרט, שמכניסים אותם קצת למצב של צמצום, אז בדרך כלל זה במקרה הטוב נגמר רק במריבות, ולא יותר מזה. ושאלנו הרבה אנשים, אף אחד, אם מישהו זכה לראות איזה מחלוקת אחת שהייתה, אז שיבוא ויגיד, לא פגשנו את הבן אדם. 50,000 איש בתנאים ראו כזאת אחדות, כזה אהבת ישראל, שאמרנו, הפעם הבאה שאנחנו נראה את הדבר הזה, זה יהיה בבית המקדש. וזה היה באמת פלאי מאוד, כל הגוונים, כל הצבעים של עם ישראל היו, וזה מה שהעיניים שלנו ראו. אבל בוודאי אין שום ספק שהפעולות שנפעלו בראש השנה, זה אין לית מחשבה תפיסה בכלל. אני אזכיר משהו שסיפרתי בעבר, בפעם הראשונה שזכינו להיות באומן, זה היה לפני 25 שנה בתשנ"א, ואז היו בערך 1,000 איש באומן. זה היה כמובן, היום מניין ממוצע קטן, מהקטנים זה היה 1,000 איש, אבל אז היה כל הציבור, ובאותו ראש השנה, זה היה יום חמישי ושישי, ראש השנה, השבת צמוד לזה, אז בשבת אחר הצהריים, פגשתי את בחצר, פגשתי את הרב ברלנד שליטה, עם עוד שלושה חסידים, הוא דיבר איתם, אז זה לא היה כמו היום, שאם הוא מדבר, אז כבר יש 1,000 איש, שלושה אנשים, אז ניגשתי לשמוע מה הוא מדבר, ואז אני זוכר, אז באותה תקופה, היה ברית המועצות, זה היה לפני הפירוק של ברית המועצות, מי שקצת זוכר את ההיסטוריה, ואז הרב אמר, כך הוא אמר, באותה שנה, המקומיים היו זורקים עלינו אבנים, אז הרב אמר, הטיפשים האלה זורקים עלינו אבנים, והם לא יודעים מה שעשינו להם. הוא אמר, בתפילות של 1,000 איש, כך הוא אמר, זרענו להם טילים בכל רחבי ברית המועצות. אנחנו נחזור לארץ, וברית המועצות תתחיל להתפוצץ. כשהרב אמר את זה, אז הרב לפעמים אוהב להגיד בדיחות. אז אני אמרתי, זה מילתא דבדיחותא. הרב אמר מילתא דבדיחותא. באותה השנה חזרנו לארץ, שלושה חודשים אחרי זה, בתוך 30 יום התפרקה כל ברית המועצות. אף אחד בעולם לא הבין איך המעצמה הזאת, שכל העולם פחד ממנה, זה כל המשטר אימה שהיה להם, הקגבי, המכוניות השחורות, זה היה, מי שזוכר את זה, אז היה בעצם המקום הכי מפחיד בעולם, ברית המועצות. ותוך 30 יום, אף אחד לא הבין איך תוך 30 יום, המעצמה הזאת התפרקה ל-30 מדינות. פתאום התפרקו ל-30 מדינות. אבל זכינו לשמוע, באוזניים שלי שמעתי, איך שהרב אמר, מהתפילות של ראש השנה, בעצם רבנו פירק את כל ברית המועצות. עכשיו, שכל העולם רועש וגועש, ובאמת, צריך לדעת, כל הכוונה היא, מה שאנחנו שומעים, אז האנשים שמדברים ומנתחים את המאורעות, זה לא אנשים שבאמת מבינים. הם ככה חושבים שהם קוראים איזה סיפור של מדע, כזה בדיוני כזה, כל מיני סברות של שטות והבל. אבל באמת, אני קצת נאמר, עכשיו אנחנו רואים סביבנו הכל נהיה רועש וגועש. מה השורש באמת של הדברים? לא הסברות דמיוניות שיש להם. רוסיה אומרת שהם באים להילחם נגד דאש, אז הם שלחו לפה צוללות גרעיניות, פצצות, מטוסים, ומביאים עוד ועוד.
צריך לדעת מה הם רוצים באמת. אתה צריך לדעת שלא סוריה מעניינת אותם. סוריה בכלל לא מעניינת את רוסיה. זה, בשביל זה הם לא היו עושים את כל המאמץ. רבנו ארי כותב יסוד מאוד גדול, שאומר כך, אומר רבנו ארי, הוא מביא את זה מהזוהר הקדוש, אומר כל השפע של העולם, ברוחניות ובגשמיות, כל השפע יורד לארץ ישראל. הכל מגיע לארץ ישראל. וכתוב בזוהר הקדוש שסביב, יש על ארץ ישראל פרוס וילון, שמקיף את כל ארץ ישראל. כמובן שהוילון הוא רוחני. ובוילון הזה יש 70 חלונות. והשרים של האומות, יש כזה דבר, לכל אומה יש את השר שלה למעלה. והשרים של האומות עומדים ליד החלונות, כדי לקבל את השפע, לקחת להם, לעצמם את השפע. אם אנחנו רואים מדינות שיש להם כסף, יש להם כוח, יש להם שלטון, זה הכל רק בגלל השפע שהם לקחו, שהשרים שלהם לקחו. יש בזה כמובן אין סוף סודות, למה ואיך זה קורה. אבל, כותב רבנו ארי הקדוש, שכל השפע, מתי הוא יכול ללכת לאומות, לשרים של האומות, ואחר כך זה מגיע לאומות, רק שעם ישראל לא זכאי לקבל את השפע. כשאין מספיק תורה ותשובה ותפילה בעם ישראל, אז השפע הולך אליהם. אבל ברגע שאנחנו מתחילים להתחזק ברוחניות, עם ישראל מתחיל לחזור בתשובה, מתחזקים בלימוד התורה, היינו אצל רבנו, 50,000 איש היו אצל רבנו בראש השנה, כל התשובה וכל התורה וכל ההתחזקות שיש היום בעם ישראל, שבאמת ברוך השם, היא מופלאה ביותר, ההתחזקות, אז כל זה, מה הוא עושה? מה הוא גורם? הוא גורם שהשפע יתחיל לרדת אלינו. במקום ללכת לשרים, השרים של האומות יש רשות לקבל את השפע, זה רק כשאנחנו לא זכאים לזה. אבל ברגע שאנחנו זכאים לזה, הכל מתחיל לחזור לארץ ישראל, הכל מתחיל לחזור לעם ישראל. אומר רבנו ארי הקדוש, בשעה שקורה כזה תהליך, צריך לדעת האומות מאבדים את הצפון. הם מתחילים להשתולל, והם לא יודעים, הם מרגישים שחונקים אותם, מרגישים שעכשיו, כשיהודי עובר צמצום, אז הוא יודע לפנות את המבט לקדוש ברוך הוא, הוא יודע לצעוק לשם, אצל הגויים אין כזה דבר, כשהם מתחילים להרגיש, שלוקחים מהם את השפע, הם מתחילים לאבד את השפיות הדעת שלהם, צריך לדעת, כל המושגים, כל המוסכמות, כל ההסכמים, כל החוקים שאנחנו מכירים, תקפים עד הרגע הזה. ברגע שמתחילים לקחת להם את השפע, הם מתחילים להשתולל, והם יכולים תוך זמן קצר להגיע למצב, שלזרוק פצצות אטום אחד על השני, זה יהיה בדיוק כמו שהיום, לראות באקדח אחד על השני. זה אין להם שום חשבון. מדוע? כי הם מאבדים את השפיות. הם מרגישים שלוקחים להם את כל החיות שלהם. הם לא יודעים מה לעשות עם זה, לכן הם מתחילים להשתולל. צריך לדעת שכל מה שקורה עכשיו, כי השפע מתחיל לחזור לעם ישראל. השפע מתחיל לחזור לעם ישראל, לכן האומות שלא נתפלא מחר בבוקר, פתאום הם יגידו שאנחנו לא בסדר באיזשהו עניין, נמצאו כבר איזו סיבה, פתאום נראה שהכל סביבנו, הכל סביבנו פתאום מאיים. אבל צריך לדעת שבאמת שום דבר בטבע זה לא מה שאנחנו רואים, זה אך ורק ההתחזקות שלנו. עכשיו הרבה אנשים שואלים, מה צריך לעשות? אין כוחם של אלה, אלא בפיהם. ככה אומרים חז'ל. הכוח שלנו, זה בלעם ידע, בלג ובלעם ידעו את הסוד הזה, שהכוח של עם ישראל זה בפה. אנחנו לכל יהודי, לכל אחד מאיתנו צריך לדעת, אנחנו יש לנו מחסן בבית של פצצות אטום. איך מפעילים אותו? הולכים לשדה, לדבר עם השם. אנחנו הולכים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו הופכים את כל העולמות. עכשיו, 50,000 יהודים שהיו אצל רבנו בראש שנה בכזאת אחדות, ברוך השם, עכשיו הכוח מתחיל לחזור אלינו. ואנחנו צריכים לדעת, כל מה שאנחנו שומעים, כל מה שאנחנו הולכים לראות, שהולך לקרות, לא לפחד משום דבר. העבירה הכי חמורה עכשיו זה לפחד. ברגע שקורה משהו, לא, לפני שקורה משהו, ככל שאנחנו יותר ויותר נזכה להתחזק בתשובה, בהתקשרות עם הצדיק, והעיקר זה בתפילה, בהתבודדות, לדבר עם השם, צריך לדעת, אנחנו בונים סביב ארץ ישראל חומות. חומות, אף אחד לא יוכל להתקרב אלינו. אולי, אנחנו לא יודעים מה יהיה. מה הקדוש ברוך הוא מתכנן, אנחנו לא יודעים. אבל מה אנחנו צריכים לעשות, אנחנו כן יודעים. אנחנו לא צריכים לפחד משום דבר.
הקדוש ברוך הוא נמצא עכשיו עם עם ישראל. הקדוש ברוך הוא רוצה רק לרחם עלינו עכשיו. אז ברגע שהוא נתן לנו כזה ראש השנה, ברגע שהיה כזאת מתנה, צריך לדעת הכוח, הכוח, אם 1,000 יהודים הפכו את כל ברית המועצות, אז 50,000 יהודים עכשיו הולכים להפוך את כל העולם. עכשיו כל העולם הולך להתהפך, וצריך לדעת, עלינו הקדוש ברוך הוא ירחם ברחמים גדולים. רק עלינו, אנחנו צריכים לעשות את שלנו. כל אחד חייב מחר בבוקר ללכת ללשכת הגיוס, להתגייס, להגיד שהוא רוצה להתגייס ישר לקור הגרעיני בלחל סורק. אנחנו רוצים לבוא ללשכת גיוס, להגיד אנחנו רוצים לזרוק פצצות אטום, על החיזבאללה, על החמאס, ואיך? שאלו אתכם, מה, אתם השתגעתם? תגידו, לא, אנחנו הולכים להתבודדות. כל התבודדות, צריך לדעת, זה מסכים. מסכים מפני הפצצות שלהם, ואנחנו זורקים את זה עליהם. זה כל הכוח שלנו. לחזק, כל אחד שיתחזק בעצמו ולחזק את האחרים. לא לפחד משום דבר. לא לפחד עכשיו, כי באמת, כל מה שקורה עכשיו בעולם, כמו שרבנו ארי הקדוש מגלה, זה הכל רק בשבילנו. והם באים בתחבולות, הוא אומר, רבנו ארי הקדוש אומר, הם באים בתחבולות. כביכול הם באים לעניינים אחרים, ובאמת, המטרה שלהם זה רק דבר אחד. הם מפחדים מההתחזקות הרוחנית שלנו. השרים שלהם, הם חושבים שהם יכולים לבטל את זה. יש כזה דבר, יש להם טעות, הם חושבים שהם יכולים לבטל את זה. ודאי שהם לא יכולים לבטל את זה, נהפוך הוא. כל יום שיעבור, עם ישראל רק יותר ויותר מתחזק. וההתחזקות שלנו, בזכות זה, אנחנו נראה ממש ניסים ונפלאות. מה יהיה? אנחנו לא יודעים מה הקדוש ברוך הוא מכין. אבל איך שלא יהיה, אז בעזרת השם, ברוך השם, עכשיו רואים בכל מקום אנשים מתחזקים, מתקרבים לרבנו, שמתקרבים לרבנו, מקבלים את ההתחזקות הזאת, את האור הזה של תפילה והתבודדות. כל פעם שבן אדם מרגיש פחד, ישר לדבר עם השם. לספר לשם, השם, אנחנו מרגישים פחד. תיקח מאיתנו את הפחד, תוריד את הגויים, את כל השונאי ישראל. אנחנו לא בקשים שיפלו פצצות אטום על הגויים, אין לנו עניין בזה. רק על המלאקים, רק על שונאי ישראל, שונאי התורה, שונאי השם, שהם יתבטלו מן העולם. אז עכשיו כל מה שקורה בעולם, זה הכל עכשיו זה איזשהו תהליך עצום ונורא, שהקדוש ברוך הוא מתחיל לעורר, בעולם, פצצות אטום, האימים, כל האיומים האלה, אנחנו הולכים עם זה לתפילה, אנחנו לוקחים את זה רק להתבודדות, רק לתשובה, רק למעשים טובים, והקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים ובחסדים. בעזרת השם, עכשיו נמשיך עם הסיפורי מעשיות, עשינו קצת הפסקה, כי למדנו קצת על העניין של ראש השנה, אנחנו לומדים את הסיפור שנקרא מעשה משיבת הקפצנים, וכמו שקצת הזכרנו בעבר, כל קפצן מספר את הסיפור שלו. וכל סיפור של כל קפצן זה, אבינו אומר, אילו לא באתי לעולם רק לספר את הסיפור הזה, דיינו. כי הסיפור הזה זה סיפור נורא מאוד, שאין סוף סודות ותורות ודברי חוכמה מאוד מאוד עמוקים, אבינו רמז בתוך הסיפור הזה. ומי שלא שמע בעבר, אז נזכיר בקצרה שהסיפורי מעשיות של רבנו זה רמזים ומשלים מאוד מאוד עמוקים לכל סודות הנהגת העולם. רבנו בכל מילה בסיפורי המעשיות הלביש והסתיר אין סוף סודות בתוך הסיפור. אנחנו שנוגעים בזה במעט שבמעט, אנחנו נוגעים בסודות של רבנו, בהבנות, בפירושים שרבנו דיבר. והיום הגענו לסיפור של הקפצן הרביעי. כל קפצן הוא בעיני העולם בעל מום. הראשון היה העיוור, השני החרש, השלישי כבד פה, והרביעי שנתחיל אותו היום, זה יקרא הקפצן בעל הצוואר עקום. ואז ביום הרביעי של החתונה, הם התגעגעו אל הקפצן בעל הצוואר עקום, ובתוך כך שהתגעגעו אליו, וכספו לראות אותו, הוא בא ואמר, הוא בא אליהם לחתונה ואמר, הנני, באתי אליכם אל החתונה. ואז הוא אומר להם, הוא מתחיל להגיד להם את דברי התורה שלו. והוא אומר להם כך, אומר להם, אתם סוברים שיש לי צוואר עקום, אבל באמת אין צווארי עקום כלל.
עד רבה, יש לי צוואר שווה מאוד, צוואר יפה מאוד, רק יש אבלי עולם, ואני איני רוצה להוציא שום אבל ורוח באבלי העולם. ומחמת זה נדמה שצווארו עקום, כי הוא מעקם צווארו מאבלי העולם, ואינו רוצה להוציא שום אבל ורוח באבלי העולם. אבל באמת, אומר להם הקפצן הרביעי, יש לי צוואר יפה מאוד, צוואר נפלא מאוד, כי יש לי קול נפלא מאוד, וכל מיני הקולות שבעולם, שהם קול בלא דיבור, כולם אני יכול להוציאם בקולי, כי יש לי צוואר וקול נפלא מאוד, ויש לי הסכמה על זה מאותה המדינה. ויש מדינה שהם בקיאים מאוד בחוכמת הנגינה, שקוראים מוזיקה, וכולם עוסקים שם בחוכמה הזאת, ואפילו בנים קטנים, ואין שם קטן שלא יכול לנגן על איזה כלי שיר. והקטן שבאותו מדינה הוא חכם גדול במדינה אחרת, באותה חוכמה של הנגינה. והחכמים והמלך שבאותה המדינה, הם חכמים מופלגים מאוד מאוד בחוכמת הנגינה. ואז הוא מתחיל לספר את הסיפור של המדינה, של אנשים שהם חכמים כל כך בחוכמת הנגינה. אבל לפני זה, נתחיל לראות את מה שהוא אומר. אומר להם, הקפצן הרביעי, שזה הקפצן בעל הצוואר עקום, אומר להם, אתם סוברים שהצוואר שלי עקום, אבל בדיוק ההפוך, הצוואר שלי הוא כל כך מושלם, הוא כל כך ישר, הוא כל כך נאה, שמרוב שהוא נאה אתם חושבים שהוא עקום, כי אתם לא יכולים להשיג את השלמות של הצוואר שלי, ומכיוון שאתם לא יכולים להשיג את השלמות של הצוואר שלי, לכן אתם חושבים שהוא צוואר עקום, אבל באמת הוא צווה, הוא הצוואר הכי ישר בעולם. וזה גורם, מיד הוא ממשיך, ואומר, וזה גורם שגם הקולות והניגונים שלי, זה קולות וניגונים שאין בעולם כאלה, קולות וניגונים. ובהמשך, הוא רוצה, הקפצן הרביעי מביא ראיה לעניין הקולות והניגונים שלו. אבל זה צריך להבין, דבר ראשון, מה הכוונה שיש לו צוואר, מה צוואר ישר, שבעיני העולם נדמה כצוואר עקום. כי בפשטות, היינו אומרים, אדם שיש לו צוואר ישר, מה פתאום שנחשוב שהצוואר שלו עקום? רואים את זה בעיניים. עקום או ישר, רואים בעיניים. אם הוא ישר, מה פתאום שנחשוב שהוא עקום? אבל רבנו כמובן לא מתכוון על הצוואר הגשמי, אלא רבנו מתכוון על הצוואר הרוחני. וקצת נסביר למה הכוונה. הזכרנו את זה קצת בעבר, שבזוהר הקדוש ובכתבי רבנו ארי, מובא באריכות גדולה מאוד, כיצד גוף האדם מרמז על עניינים רוחניים. כל איבר ואיבר בגוף האדם הרבה עולמות ותיקונים ואורות רוחניים תלויים בכל איבר ואיבר. המקור והשורש לדברים למעשה כתוב בחומש בראשית, בפרשת בראשית, בסיפור בריאת האדם. התורה אומרת, הקדוש ברוך הוא אומר לנו את זה בתורה, בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. התורה מספרת לנו שהקדוש ברוך הוא בורא את האדם, ברא את האדם, כתוב, יש מקומות שכתוב בצלם אלוקים, ויש כתוב שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם בצלם השם, י' כ' ו' כ'. מסבירים המקובלים, שבוודאי יש בזה סודות גדולים מאוד, מה שכתוב בצלמנו כדמותנו נעשה אדם. האדם נברא, הקדוש ברוך הוא לפני שברא את האדם, הוא קודם כל ברא את כל העולמות הרוחניים. בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא את האדם בתבנית כל העולמות הרוחניים. פירוש הדבר, שכל העולמות הרוחניים, מהשורש העליון ביותר, עד סוף העולמות, הכל נמצא בתוך האדם, הכל נרמז בתוך האדם. כמובן שאנחנו לא יודעים איך ללמוד ממבנה האדם על עולמות הרוחניים. אבל זה רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, ואחר כך רבנו אריה הקדוש, קיבלו רשות משמיים ללמד אותנו את הקשר בין הגוף האדם לבין כל העולמות הרוחניים. לכן בכתבי רבנו אריה הקדוש אנחנו נמצא הרבה פעמים את המושג הזה שהוא אומר מבשרי נחזה אלוקה. מגוף האדם רבנו אריה הקדוש לומד הרבה עניינים רוחניים במקומות מאוד מאוד גבוהים. יש מקומות של רבנו אריה הקדוש, יש איזו קושייה בעולם האצילות, שזה אין סוף, אין ספור עולמות מעלינו, מהמקום שבו אנחנו נמצאים, והוא מקשה קושייה מגוף האדם על עולם האצילות. לכאורה, באיזו פליאה גדולה מאוד. אבל העומק של הדבר, שגוף האדם הוא כולל
כולל ומרמז בתוכו את כל העולמות הרוחניים. וכל התורה שרבנו אומר בשיבת הקפצנים, הכל רבנו הולך על הדרך הזאת. כשכל איבר בגוף האדם, רבנו מרמז על העניין הרוחני. ובסיפור הזה רבנו מדבר על הצוואר. מה זה הצוואר? נתבונן קצת מה זה הצוואר בפשטות, במבנה של הגוף. נשים לב, הגוף של האדם מתחלק בחלוקה ראשונה, הוא מתחלק לשתיים, ראש וגוף. מה מחבר בין הראש לבין הגוף? הצוואר. הצוואר הוא מחבר בין הראש לבין הגוף. מסביר רבנו אריה הקדוש, משכן, העולם המחשבה של האדם, המוח, זה בראש. עולם הרגש של האדם נמצא בגוף, בלב. זאת אומרת שיש לנו פה, זה עולם המחשבה שלנו, פירוש הדבר, כל כוחות המחשבה של האדם, זה נמצא בראש, במוח, וכל כוחות הרגש, ההרגשות שלנו, נמצאים בגוף, בלב. מה מחבר בין המוח לבין הלב, בין הראש ובין הגוף? הצוואר מחבר. מסביר רבנו אריה הקדוש, שיש כוח רוחני, יש צינור רוחני שהוא נקרא דעת. ותפקיד הדעת זה לחבר בין עולם המחשבה, בין המוח לבין עולם ההרגשה שזה בין הלב. הדעת הוא מחבר. לכן, בכל מקום שאנחנו רואים את, בתורה, או בדברי צדיקים, את המילה דעת, תמיד צריך לדעת שהמילה דעת פירושה לחבר בין שני ניגודים, או בין שני מקומות. לכן, כשהתורה כותבת על החיבור הראשון בין אדם וחווה, אז איך זה כתוב בתורה? והאדם ידע את חווה. ידע את חווה, הכוונה שהם התחברו. מדוע? כי הלשון ידיעה זה תמיד לחבר בין שתי מקומות. מסביר רבנו אריה הקדוש, שכל עניין הצוואר באדם מרמז על הדעת. זאת אומרת, על מה הוא מרמז? על החיבור בין כוחות המחשבה שלנו לבין כוחות ההרגשה שלנו. מוסיפים על זה רבנו ארי, תלמידיו, ובעל שם טוב ותלמידיו, ורבנו גם כן כותב על זה הרבה מאוד, שבאמת עניין הדעת זה התיקון הכי גדול של האדם. מדוע זה התיקון הכי גדול של האדם? נתבונן קצת מהו התיקון של הדעת. יש אדם שיודע הרבה דברים. בוא ניקח דוגמה בענייני האמונה. אנחנו יכולים, מן הסתם כל אחד מאיתנו יכול להעביר שיחה של אמונה, שהשם נמצא, השם ברא את העולם, השם משגיח על כל אחד מאיתנו, באופן, בהשגחה פרטית, על כל דבר ודבר בבריאה. כשאנחנו עומדים להתפלל, אז לפחות לפי חלק מהנוסחאות של התפילה, אז יש בברכת שומע תפילה, אנחנו אומרים, כי אתה שומע תפילת כל פה. משתמשים, אתה שומע תפילת כל פה. הקדוש ברוך הוא, בורא העולם, מלך מלכי המלכים, אין עוד מלבדו, הכל תלוי אצלו. אנחנו עומדים בתפילה, לפני מי אנחנו עומדים? אז כל אחד מאיתנו היה יכול למסור איזושהי הרצאה, איזו שיחה, איזו התחזקות. תשמע, אתה עומד בתפילה, אתה עומד לפני בעצם הבורא. כל העולמות עכשיו, כל ההשפעות עכשיו זה אצלו. אתה עומד לפני כזה מלך גדול, איך היינו צריכים לעמוד בתפילה הזאת? היינו צריכים לעמוד באימה, ביראה, בהרגשה כזאת של לפני מי אנחנו עומדים. כמה פעמים אנחנו עומדים בתפילה, לא, סליחה, לא, לא, הנוסח הנכון זה רוב הפעמים, שאנחנו עומדים בתפילה, המחשבות שלנו רצות עכשיו לכל העולם. זה, כמו שיש את הבדיחה הידועה, אלה ברכב, אלה בסוסים, אנחנו בשם השם נזכיר. אנחנו אומרים שם השם, אנחנו כבר מטיילים בכל העולם. אדם נוסע לטייל בארצות הברית, עושה את כל החשבונות של הבנקים, יש לו בעיות עם בני אדם, בתוך התפילה זה הזמן הכי טוב לפתור את כל הבעיות. הכל בתוך התפילה. מתוך, בכל תפילת 18, מי שזוכה לכוון, יש לו דקה אחת שהוא בעצם מבין, או זוכר שהוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא שאדם מכוון בתפילה. אם יש לו דקה שלמה, זה נקרא להם שהוא מכוון בתפילה. איך זה יכול להיות שמצד אחד היינו יכולים לבוא ולמסור שיחה, ולשכנע, אתה עומד בתפילה, אתה יודע עם מי אתה מדבר, אתה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, שומע את התפילה שלך, תפילת כל פה, כל יהודי שבא להתפלל, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה שלו, היינו כותבים על זה, אפשר לכתוב על זה חוברת, מאמר, על הדבר הזה, איזה דבר גדול זה. אנחנו מגיעים לתפילה, פתאום המוח שלנו משוטט בכל העולמות, שוכח בכלל, אנחנו בכלל, רוב התפילה אנחנו בכלל שוכחים שאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא,
רק מי שיודע בעל פה, אומר את התפילה כבר בעל פה. מי שלא זוכר את כל המילים, אז הוא קורא את זה מתוך הסידור. איך יכול להיות מצב כזה? אם היינו, אם היה לנו איזה מצב לא נעים, עכשיו היו באים, נותנים לנו רשות לדבר עם ראש הממשלה, להסביר לו את כל הבעיה שלנו. איך היינו? היינו הכי מרוכזים בעולם. אנחנו באים לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז אנחנו רצים לכל המקומות. איך יכול להיות מצב כזה? מה השורש של הדבר? מסבירים הצדיקים שזה נקרא פגם הדעת. זה הסוד שנקרא צוואר עקום באמת. צוואר עקום, הצוואר הוא מרמז על העניין של הדעת. כשהדעת, יש סתימה בדעת. מה שאנחנו יודעים בשכל לא עובר אלינו ללב. אנחנו לא מרגישים את זה בלב. רבנו אמר תורה נפלאה מאוד. ישמע בזיינו אדום ואשתו. עיקר התשובה, עיקר התיקון, כל ההשפעות אדם מקבל, ישמע בזיונו אדום ואשתו. צריך לספר לכם, אתם יודעים כמה פעמים הייתי בבעיות של שלום בית, והבעל כעס, כעס, בדרך כלל זה. אז אמרתי לו, כן, אבל למה אתה כועס? כתוב, רבנו אמר, עיקר התשובה, ישמע בזיונו אדום ואשתו. מה הייתה התשובה בדרך כלל שאומרים לי? רבנו לא התכוון על המצב הזה. לא, זה לא אצלי בבית, על זה לא רבנו לא דיבר. הוא דיבר על מצבים אחרים. אם אני אהיה במצבים אחרים, אני אקיים את הדיבור של רבנו. לא התכוון על הדיבור הזה. כל זה רואים, לומדים, נתנו שתי דוגמאות, זה לראות עד כמה קשה להרגיש בלב את מה שאנחנו יודעים במוח. מה שאדם יודע בשכלו, בחוכמתו, זה אנחנו יודעים הרבה דברים, אנחנו חכמים גדולים. עם ישראל זה עם חכם, עם הספר. והקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם חוכמה. אבל כמה קשה זה להעיר ולהשיב את הדברים האלה אל הלב. זה נקרא תיקון הדעת. זה סוד הצוואר העקום. התיקון הדעת באמת זה הדבר הכי קשה. כי ברגע שיש צדיקים גדולים שזכו לתקן את הדעת, אז מה שהם יודעים הם גם מרגישים את זה בלב. זה כשהם עומדים בתפילה, הם מרגישים כזה אהבת השם, כזה יראת השם. לכן כתוב בשולחן ערוך, לא חסידות, הלכה. שאדם שעומד בתפילה צריך שכל העולם יתבטל, זה ביטול כל העולם, שירגיש כאילו הנשמה שלו עכשיו מחוברת עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו כל כך רחוקים מהמקום הזה ומהבחינה הזאת, רבנו מלמד אותנו מה הסיבה. הסיבה שיש, הצוואר שלנו הוא צוואר עקום. צוואר עקום, כי אנחנו קשה מאוד בדור שלנו, קשה מאוד מאוד להשיב אל הלב, להרגיש את המציאות של הקדוש ברוך הוא, להאיר בתוך הלב שלנו את העצות של רבנו, כמה רבנו מדבר איתנו, ישמע בזיינו אדום וישתוק, ועוד ועוד עצות, וכל כך קשה לנו להרגיש את הדברים האלה. לכן, אומר רבנו, עיקר התיקון של האדם זה תיקון הדעת, וזה מה שכתוב למעשה בתורה, משה רבנו אומר, וידעת היום, תדע, זה הלימוד, אבל אחר כך, והשיבות אל לבבך. הדבר הכי קשה זה והשיבות אל לבבך. להשיב אל הלב, להפנים את הדברים בתוך הלב, זה הדבר הכי קשה. ובאמת, מה הסיבה שהדעת שלנו היא כל כך, יש כאלה שאומרים סתומה, יש כאלה אומרים עקומה. למה הדעת שלנו, למה הלב שלנו לא מקבל בעצם את מה שהמוח יודע, את מה שהחוכמה שלנו יודעת? אנחנו יכולים להסביר לאלף אנשים כמה מידה לא טובה מידת הכעס. אנחנו, מי שלא מכיר את הנושא, ניתן לו שני ספרים, אחרי שעתיים הוא יכול למסור שיחה לאלף אנשים. כולם השתכנעו. 10 דקות אחרי זה, יכול להיות שיצטרכו להציל מישהו מאותו אחד שמוסר את השיחה, שהוא לא יהרוג אותו ברוב כעס. איך כל זה קורה? זה הסוד של הצוואר העקום. הסוד של הצוואר העקום, שאנחנו, כמה קשה להשיב אל הלב, את מה שאנחנו יודעים. אומר, מסביר רבי נתן בליקוטי הלכות, מה הסיבה שכל כך קשה להשיב את זה? קודם כל נבין את הסיבה, מדוע הצוואר שלנו כל כך עקום, אנחנו יודעים את הדברים, אומרים שיחות, אני אמרתי פעם למישהו, אמרתי לו, אתה יודע, אחד הדברים שטוב שאני מוסר שיחות, שאחר כך שאני כועס, לפחות אני מתבייש, לפחות זה יש לי, את הבושה, אני חושב שאם לא הייתי מוסר שיחות, גם לא הייתי מתבייש, לפחות אני, לא שאני מצליח לא להיחוס, אבל לפחות אני זוכה להתבייש אחר כך. אז מדוע, מה הסיבה? אומר, רבי נתן, אומר לנו קודם כל את השורש של הדבר. השורש של הדבר זה,
שאנחנו מאוד מאוד קשורים עם העולם הזה. אנחנו מחוברים באהבה אינסופית עם העולם הזה. מה זה נקרא מחוברים באהבה אינסופית עם העולם הזה? שמישהו אמר לי, אני לא מחובר עם העולם באהבה אינסופית, זה לא נכון, זה אתה מגזים. אז אמרתי לו, טוב, בוא תתבונן, רק תגיד לי אתה את האמת. רק תהיה אמיתי. תגיד, בבוקר, כשאתה גומר את התפילה, מה אתה עושה? מה תראה, בדרך כלל אני לוקח, אני שותה כוס קפה. מה אני לא תגיד, אם יקחו לך, לא ייתנו לך את הכוס קפה. אין קפה, זהו, אין קפה, מה קורה? אמרתי, תראה, כדאי לאשתי לא להתקרב אליי באותו רגע. היא לא יכולה לי את הקפה. אמרתי לו, תראה כמה אתה מחובר עם מה? לא דיברו איתך על תענית יום שלם, לא דיברו איתך עכשיו על סיגופים. מה דיברו איתך? רק לקחו לך את הכוס קפה בבוקר. אבל רוב האנשים ששאלתי אותם אמרו לי, אם מישהו יעיז לקחת לי את הקפה אחרי התפילה בבוקר, עדיף שהוא לא יהיה לידי. עדיף שהבן אדם הזה לא יהיה לידי. אני לא יודע איך אני, מה אני אעשה בדיוק. זה הכוונה שאנחנו כל כך מחוברים עם העולם הזה. אנחנו, זה הדור שלנו, אוהבים את העולם הזה. זה קודם כל צריך לדעת, זה המציאות האמיתית. בגלל החיבור שלנו עם העולם הזה, קשה לנו להאיר את הרוחניות, את אהבת השם, יראת השם, לדעת את השם, קשה לנו להאיר את זה בתוך הלב. זה הסיבה. הסיבה, המחסומים בינינו לבין להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב, זה החיבור שלנו שיש לנו עם העולם הזה. בפשטות צריך לדעת, קודם כל זה המצב שלנו, חוברים עם העולם הזה, זה היה המצב, אף אחד לא צריך להיות מיואש, אף אחד לא צריך להיות עצוב, למה? כי ברוך השם יש לו הרבה הרבה חברים שנמצאים במצב, כמעט רובנו ככולנו נמצאים בתוך המצב הזה. רבנו מלמד אותנו מה אנחנו צריכים לעשות מתוך המציאות הזאת, כשאנחנו נמצאים במציאות הזאת, אז רבנו מלמד אותנו, הוא נותן לנו את העצות, את הכלים, איך אנחנו באמת זוכים קצת לאט לאט, אי אפשר את זה, זה לא לוקח לא שבוע ולא חודש וגם לא שנה, וגם לא 10 שנים. זה לוקח הרבה שנים, צריך לדעת. זה פעם הרב שלום ארוש אמר לי, שכשמתקרבים לרבנו, אז אחד הדברים הראשונים שרבנו מלמד אותנו, שאין בעולם קורס אדמו"רים מזורז. היום אנשים מחפשים, הכל מזורז, כל העולם זה מיקרוגל, הכל זה רגילים, הכל במהירות. צריך לדעת, הדרך האמיתית היא, זה לא לוקח לא יום, לא שנה, וגם לא 10 שנים. העיקר אבל, שאנחנו זוכים ללכת בכיוון הנכון, שאנחנו זוכים ללכת בדרך הנכונה. ורבנו מלמד אותנו, מה הכיוון הנכון. כי הקדוש ברוך הוא, צריך לדעת, הוא לא בא בטענה על האדם, ברוך אתה, הקדוש ברוך הוא לא בא בטענה לאדם אם יש לו מידות לא טובות, אם יש לו תאוות של העולם הזה, אפילו אם אדם יהיה לו את כל התאוות של העולם הזה. הקדוש ברוך הוא לא בא בטענה לאדם. מדוע הוא לא בא בטענה? אני אגיד לכם את הסוד, הוא נתן לנו את זה. הוא נתן לנו את כל היצר הרע. והוא אומר לנו, תלחמו איתו. ברגע שאנחנו עושים את ההשתדלות שלנו, צריך לדעת, אז באותו רגע, עדיין, עד שנזכה להגיע לתיקון, ייקח הרבה זמן. אבל כבר, כל עוד האדם הולך בדרך של להתחיל לצאת מהמידות הרעות, מהתאוות, באותו רגע כבר אין לקדוש ברוך הוא טענה כנגד האדם. כי זה לא המצב שלנו, זה מעורר כלפינו כעס או דין. מה מעורר כלפי האדם כעס או דין? שאדם מתעלם מהמצב שלו. שאדם אומר, תשמע, אני... ברוך השם, אני זכיתי, נולדתי צדיק גמור. למה, מה אתה עושה בעולם הזה? אני באתי לזכות את הדור. אשרי הדור שעלה נמצא בתוכו. אם אדם מסתובב בהרגשה כזאת, שמעתי את זה פעם מהאדמור מפוריסוב, שאמר, זה מעורר את הדין על האדם. אז זה מעורר עליך את הדין, כי אתה מדומיין. אז הדמיונות מעוררים את הדינים. אבל אם אדם יודע את האמת, כן, נכון, יש לי תאוות, יש לי מידות לא טובות, שזה גורם לצוואר העקום, שבאמת אני לא, באמת לא מרגיש את הקדוש ברוך הוא. אדם יכול לדעת את כל התורה, אבל היא לא מאירה לו בלב. זה, אבל העיקר זה, צריך לזכור, זה כתוב בתורה. וידעת היום, והשיבות הלבבך. אנחנו לא יודעים איך אנחנו זוכים לתקן את הלב. אין לנו ידיעה. אנחנו לא יודעים באיזה דרך נלך בדבר הזה. רבנו מלמד אותנו את הדבר הזה. זה העניין של הצדיקים, ללמד אותנו, לתת לנו עצות, לתת לנו דרכים, דרכים אמיתיות
לא שיגידו לנו דברים שאנחנו לא יכולים להחזיק בהם, שזה לא שייך באמת למציאות האמיתית שלנו. מי שיעשה מעכשיו כל 3 חודשים, 40 יום תענית, אז הוא יצא מהתאוות של העולם הזה. מי יכול לעשות את זה? זה עצה שלא שייכת אלינו. היו צדיקים, היו דורות שהיו יכולים להחזיק את זה. לכן מאוד מאוד חשוב העניין של בירור העצה, לברר מהם העצות ששייכות לנו, ששייכות למקום שלנו, למדרגה שלנו, ואנחנו באמת יכולים לקיים את זה. וזה הצדיק מלמד אותנו. וזה זה הרמז הראשון שרבנו רומז בסיפור, שאמר להם, הקפצן הרביעי, שאמר להם, אתם חושבים שהצוואר שלי יקום, ובאמת הצוואר שלי ישר מאוד. מה זה נקרא הצוואר שלי ישר מאוד? אני זכיתי לשלמות תיקון הדעת, כי צדיק האמת, כל המדרגה של הצדיקים האמיתיים זה, שהם זכו לשלמות תיקון הדעת. ומה היא שלמות תיקון הדעת? שלמות תיקון הדעת זה, שהאדם מרגיש בלב את האמונה. האמונה היא לא רק שכלית, היא גם אמירה לו בלב. ידוע, יש סיפור מאוד ידוע בשם הגאון מווילנה. מה שכתוב בספרים הקדושים, ירידת הדורות, ירידת הדורות פירושה שההסתרה, שהקדוש ברוך הוא יותר ויותר מסתיר פניו מאיתנו. יש לנו התמודדות יותר קשה. לא שהנשמות פחותות, הנשמות של הדור שלנו לא הן לא נמוכות מהדורות הקודמים. הניסיונות שלנו הם יותר קשים מהדורות הקודמים. זה הפירוש של ירידת הדורות. יש סיפור מהגאון מווילנה, שהגאון מווילנה פעם ביקש להרגיש יראת שמיים של אחד הראשונים. ואז הוא היה צדיק, אז הרצון ירה ויעשה. אז הקדוש ברוך הוא מילא את רצונו. והוא נתן לו להרגיש את היראת שמיים שהיה לרמב״ם, שהרמב״ם חי בערך 700 שנה, 600 שנה לפני הגאון מווילנה. הוא נתן לו להרגיש את היראת שמיים של הרמב״ם בשעה שהוא היה מטפל ברופאים, לא בשעת תפילה או תורה, אלא בשעת עשיית העולם הזה. והגאון מווילנה, הוא העיד על זה, שהוא לא יכל לסבול את ה... הוא לא יכל לסבול כזאת יראת שמיים. הוא התחיל לראות בגוף, שהוא הרגיש את היראת שמיים של הרמב״ם, בשעה שהוא טיפל ברופאים. כי הדורות יורדים. הדורות יורדים בהרגשה, בהרגשים של להרגיש את הקדושה. וזה רבנו אומר לנו, הדבר הראשון, עצה ראשונה לדבר הזה, הנקודה הראשונה זה, קודם כל לדעת מי יכול לעזור לנו, זה הקפצן עם הצוואר העקום. זה שהצוואר שלו בעיניים שלנו עקום, אבל באמת הצוואר שלו ישר מאוד, כי הוא זכה לשלמות הדעת, לכן הוא יכול ללמד אותנו, הוא יכול להדריך אותנו במהלך הזה ובדרך הזאת. אבל פה מתעוררת שאלה, אם הצוואר שלו כל כך ישר, זאת אומרת הדעת שלו כל כך שלמה, מדוע רבנו אומר שאנחנו רואים אותו בעל צוואר עקום? זאת אומרת אנחנו רואים אותו בעצם עם דעת עקומה, בעיניים שלנו נראה, זה הכוונה שאנחנו רואים אותו בעל צוואר עקום, שבעיניים שלנו נראה כדעת עקומה. אם הדעת שלו כל כך ישרה, מדוע אנחנו רואים אותו כדעת עקומה? אבל רבנו אומר פה נקודה מאוד עמוקה, הוא אומר שיש צדיק כזה, שהצוואר שלו, שהדעת שלו כל כך שלמה, העולם לא יכולים להבין ולהשיג בצדיק הזה, יש קושיות על הצדיק הזה, הקושיות האלה, הם גורמות לנו לחשוב שהוא עקום במשהו. מדוע? מדוע אנחנו נחשוב שהוא עקום, שמשהו לא בסדר אצלו? מכיוון שצדיק שזכה באמת לדעת שלמה, שידעת היום בשבועות הלבבך, שהוא מרגיש את המציאות של הקדוש ברוך הוא, הוא עושה, באמת, הוא עושה חשבון לדבר אחד. אתם יודעים למה הוא עושה חשבון? רק לקדוש ברוך הוא. זה מה שהעולם אומרים. מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. אז הצדיק הזה שרואה את הקדוש ברוך הוא עין בעין, כל רגע ורגע, החשבון היחידי שיש לו זה עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא יכולים להבין כזה דבר. אנחנו באמת, אם אדם יעשה קצת התבודדות, חשבון הנפש, הוא יראה כמה חשבונות הוא עושה, כמעט עם כל בן אדם שהוא מכיר. והיום אנחנו מחמירים הכי גדולים. אנחנו קיבלנו על עצמנו את החומרות הכי גדולות. לעשות חשבון לכל בן אדם שאנחנו מכירים. כל מעשה שאדם עושה, הוא אומר, מה זה יגיד עליי, מה זה יגיד עליי, מה זה יגיד עליי, עד שבסוף אנחנו לא יכולים לעשות כמעט שום דבר, מרוב החשבונות שאנחנו עושים. זה באמת, זה דעת עקומה אצלנו, אבל אנחנו לא יכולים להשיג ולהבין צדיק שרואה את הקדוש ברוך הוא עין בעין. בעיניים שלנו זה נראה שהוא עושה מעשים משוגעים. מה, אתה רק מתחשב בקדוש ברוך הוא? אין שום דבר, אין כלום בעולם. אבל זה
זה באמת סוד גדול מאוד. לכן, ככל שהצדיק יותר שלם, בעיניים שלנו נראה יותר עקום. כי אנחנו לא יכולים להבין את המקום, את המדרגה שלו. וזה השורש של המחלוקות שהיו על כל הצדיקים במשך כל הדורות. זה כתוב, רבנו ארי מסביר, שלכן האחים מכרו את יוסף, כי הם לא הבינו את המדרגה שלו. ואנחנו רואים פלא גדול מאוד, משה רבנו. מי גדול כמשה רבנו? הוריד תורה. משה רבנו הוריד תורה משמיים לעם ישראל. כולם ראו את זה. זה לא שעכשיו מספרים את זה. עם ישראל ראה בהר סיני התגלות. משה רבנו עלה ל-40 יום, הוריד לעם ישראל את התורה. כמה מחלוקות, כמה קושיות יש לעם ישראל על משה רבנו. חטא המרגלים, מחלוקת קורח ועדתו. אפילו מרים, שהייתה צדיקה עצומה ונוראית, גם לה יש קושיות על משה רבנו. איך יכול להיות שכל הקושיות האלה יש על משה רבנו? אדם, יתר על כן, התורה מספרת לנו שמשה רבנו ירד בפעם השנייה מהר סיני, לא יכלו להתבונן בפנים שלו מרוב האור שיצא. היה הולך עם מסכה, רק את העיניים שלו הם ראו. גם את העיניים שלו הם פחדו לראות. אבל לפחות שהוא יראה, שהוא יוכל לראות מה הולך סביבו, אז היה הולך עם מסכה, שרק רואים את העיניים. אתם מפחדים להסתכל בפנים שלו. להסתכל בפנים שלו מפחדים, אבל קושיות יש עליו. איך זה יכול להיות? איך יכול להיות כזה דבר? כמה ניסים ונפלאות ראיתם ממשה רבנו? ועם כל זה, יש עדיין קושיות עליו. כל זה, זה מה שרבנו אומר. כי הצדיק, הוא נקרא קפצן בעל צבא רקום. זה נראה, כל פעם יש איזו קושייה אחרת, שנראה לנו שהצבא שלו, שהדעת שלו עקומה. מדוע? כי הוא כל כך מבוטל לקדוש ברוך הוא, כל הדיבורים שלו, זה הדיבורים של השכינה בעצמה. כמו שהקדוש ברוך הוא אמר לאהרון ומרים, פה אל פה אדבר בו. מה זה פה אל פה אדבר בו? זה לא הוא מדבר. הקדוש ברוך הוא גילה את זה למשה ולאהרון ולמרים, שהם דיברו עליו לשון הרע, מה הוא פורש מן האישה, יש להם קושיות עליהם, טוב, זה האח הקטן שלהם, אז הוא לא, מה זה, איזה מין הנהגות הוא קיבל על עצמו, הם לא מבינים, אפילו אהרון ומרים, שהיו צדיקים קדושים ונוראים מאוד, אפילו הם לא השיגו בקפצן הזה, בקפצן בעל הצבא רקום, אם הם לא השיגו, אז מה אנחנו נגיד? אז זה באמת, זה דבר נורא מאוד, אי אפשר להשיג את הצדיק, רק הזכות של הדור שלנו זה שלקחו לנו את השכל והירו לנו את האור של רבנו, זה ממש מתנה, כי צריך לדעת, לפעמים באים על אנשים אומרים לי, תשמע אתה יודע הוא לא התקרב לרבנו, הוא חולק על רבנו, אמרתי לו זה פלא שהוא חולק על רבנו? זה לא פלא שהוא חולק על רבנו, זה פלא שאנחנו התקרבנו לרבנו, החידוש הוא שאנחנו זכינו לו לחלוק על רבנו, זה פלא גדול מאוד, כזה צדיק שלא רואה שום דבר, רק את הקדוש ברוך הוא, אבל זה זכות של הדור שלנו, שהקדוש ברוך הוא מאיר לנו את הקפצן הזה, כי באמת, אם היו נותנים לנו קצת שכל מצד עצמנו, הרי אנחנו כולנו חכמים מאוד, כתוב בהגדה של פסח, כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את כל התורה כולה, לכל אחד מאיתנו היה 500 קושיות על ברסלב, על רבי נחמן ברסלב, על קוטי מוהר"ן, היינו לומדים ליקוטי מוהר"ן, על כל דף היה לנו 10 קושיות, אם הקדוש ברוך היה משאיר אותנו עם השכל שלנו, היינו מקשים קושיות כאלה. אבל זה מתנה, זה מתנת חינם, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לא לחלוק על הצדיק. מדוע? כי הדעת כל כך ישרה של הצדיק, כל כך ישרה, כל כך רק להתקרב לקדוש ברוך הוא, שאם היו סומכים עלינו, זה היה המצב שלנו. שמעתי לפני שנים, סיפר לי אחד מזקני ברסלב. הוא שמע את הסיפור הזה מזקן יהודי, חסיד ברסלב, זקן בארצות הברית. זאת אומרת שהוא בעל המעשה. אותו זקן בארצות הברית הוא בעל המעשה. אני אספר תכף את המעשה. אז בסך הכל, הוא סיפר את זה לאחד מזקני ברסלב שסיפר לי. זה בסך הכל שלוש אוזניים, לא סיפור רחוק. אותו יהודי, הוא כבר נפטר, לפני הרבה שנים הוא היה אצל רבי יואל, האדמו"ר מסאטמר הקודם. ידוע שהוא היה צדיק מאוד גדול. הוא נכנס לרבי יואל, ותוך כדי השיחה שהוא דיבר עם רבי יואל, פתאום רבי יואל שאל אותו, תגיד, למה כולם חולקים על רבי נחמן מברסלב? זה היה לפני בערך 40 שנה השיחה הזאת, אז אתם לא זוכרים את זה, לא מכירים את המציאות הזאת, אני רוצה להגיד לכם משהו, עד לפני 20-25 שנה, חסיד ברסלב זה גימטריה, יש הרבה גימטריות, שווה משוגע גבור,
עכשיו צריך לחפש איך זה מסתדר בגימטריות, אבל אפשר לסדר את זה, עם כולל ולעשה מילואים, כבר לסדר את זה. אבל ככה זה היה מציאות. החסיד ברסלב שווה משוגע גמור. אז אותו זקן היה אצל רבי יואל. אז הוא שאל אותו, פתאום מתוך השיחה, רבי יואל שאל אותו, תגיד, למה כל הצדיקים וכולם חולקים על ברסלב ועל רבי נחמן ברסלב? אז אמר לו, אני לא יודע. אז רבי יואל אמר לו, אני אגיד לך למה. אני אגיד לך למה. הוא אמר, רבי נחמן מברסלב היה הצדיק היחידי שזכה להוציא ולתקן מעצמו את כל הרע. הוא היה טוב שלם. הוא אומר, לכל אדם יש קצת רע, והרע הזה לא יכול לסבול את הטוב השלם. כך הוא אמר לו. זה רבי יואל, ואני בסך הכל אוזן שלישית של הסיפור הזה. כך הוא אמר לו. וזה הקפצן בא לצוואר עקום. לכן הוא אומר להם, אתם, העולם סוברים שהצוואר שלי עקום, הדעת שלי עקומה. ובאמת, היא כל כך ישרה, וידעת היום בשיבות הלבבך, הלב שלי מלא מהמהירת השם ואהבת השם, לכן העולם לא יכולים לסבול את המדרגה הזאת. אבל אנחנו קיבלנו מתנה. זה בלי שום ספק שהקדוש ברוך הוא זיכה את הדור שלנו במתנת חינם, שנזכה לא לחלוק, הפוך, להתקרב. אומר רבנו, הדבר הראשון, לזכות, להתחיל ללכת בדרך של תיקון הדעת, שזה נקרא תיקון הצוואר, זה קודם כל, היסוד הראשון זה קודם כל לזכות, להתחבר עם צדיק הזה, להתבטל לצדיק הזה. ועוד הדבר שאנחנו מבינים, שברוחניות אנחנו לא מבינים. אנחנו לא יודעים את הדרכים הרוחניות שבהם אנחנו צריכים ללכת, ואנחנו צריכים שמישהו ידריך אותנו. וזה למעשה, זה התפקיד של הצדיק. הצדיק לא רוצה, התכלית של הצדיק, זה לא שנתקרב אליו לשם להתקרב אליו. אנחנו מתקרבים לצדיק בשביל שהוא יקרב אותנו לקדוש ברוך הוא. כי כל יהודי זה חלק אלוק ממעל. כל יהודי צריך לזכות שהנשמה האלוקית תאיר בו. וזה המטרה והתכלית של כל אחד מאיתנו. הצדיק הוא מדריך אותנו. הוא מלמד אותנו איך נזכה להגיע אל המקום הזה, אל המדרגה הזאת, שנזכה להרגיש את הנשמה האלוקית שבתוכנו. זה הסוד של הצוואר הישר. היסוד הראשון. היסוד הראשון זה שנדע שאנחנו צריכים מדריך. וכל אחד יש לו מומחיות בעולם הזה, יש כאלה מהנדסים, אין בעיה, אתה יכול לבנות מבנים, אתה מהנדס טוב, אז תבנה מבנים, אתה סנדלר טוב, לא משנה, מה שאתה עושה טוב בעולם הזה, אדרבה ואדרבה. אבל צריך לדעת להבדיל בין מומחיות, בין הבנה, כישרונות בעולם הזה, לבין ההבנה בדרכים הרוחניות. בזה שאדם יכול להיות חכם גדול מאוד בעולם הזה, בסדר גמור, אדרבה, אין בעיה בזה. אבל אל תחשוב שאתה מבין בגלל זה בדרכים רוחניות. זה יסוד מאוד גדול, שאנחנו צריכים לדעת איך להתקרב לקדוש ברוך הוא, איך לחזור בתשובה, איך להתחבר עם האמת, אנחנו צריכים מדריך. ובאמת, ברגע שאדם זוכה לדעת את זה, ולהתחיל לקבל את הדעת של הצדיק, את העצות של הצדיק, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, הלכות בשר וחלב על החי, הוא אומר, הקטן שבאנשי הצדיק יכול להחזיר את כל העולם כולו בתשובה. למה? לא מכוח עצמו, מכוח ההתבטלות שלו. כי הוא יודע, אני לא יודע, אני בא ללמד את מה שהצדיק מלמד. אין לי הבנה מצד עצמי. וזה היסוד הראשון. אז היסוד הראשון בתיקון הדעת, שנדע שאנחנו צריכים מדריך. ברוך השם, היום, אני חושב שזה אחד מהגילויים של החסד, שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, שיותר ויותר זה הולך ומתגלה ומתפשט בעולם. היום בכל מקום, אם פעם היה אין סוף קושיות, ברוך השם, אין כהיום קושיות, כמעט בכל מקום. רואים, אז סיפרו לי כמה אנשים, גם אנחנו ראינו את זה. אתמול הייתי בבית כנסת של צדיקים, אבל הריקודים שם מאוד מתונים. זה, הם צדיקים מתונים. לא, הם באמת צדיקים אמיתיים. אז איזשהו תנן. נהפוך הוא, אנחנו אוהבים אותם מאוד, אבל כשהם רוקדים, אז הם רוקדים ככה במתינות. אחרי כמה הקפות, אז היה שם איזה אחד שקצת התעצבן על המתינות, הוא היה באומן בראש השנה, אז הוא לא רגיל למתינות כזאת. בהקפה השישית, פתאום התחיל לשיר שירים של ברסלב. זה היה פלא, היה ממש פלא. ברגע אחד, ממש כולם הרגישו, כאילו נכנסה אש בתוך הציבור. כל הריקודים שכחו את המתינות. כולם, כולל החיים שם על הבית כנסת, הרבנים, הכולם שם התחילו לרקוד ולשמוח. ממש רבנו, עכשיו רואים את זה בכל מקום. רבנו זה ממש אש, מבהיר אש בלבבות. זה מתנה גדולה מאוד הדבר הזה.
אז ככל שאנחנו זוכים יותר להתקרב, להתחבר עם הצדיק. להתחבר עם הצדיק זה דבר ראשון, זה ללמוד מה העצות, מה רבנו מלמד אותנו הלכה למעשה. והגדולה של רבנו, וברוך השם, רואים את זה היום, הגדולה של רבנו זה שרבנו מדבר איתנו ונותן לנו עצות למקום שבו אנחנו נמצאים. כי יש הרבה עצות ודרכים בעבודת השם. אבל הרבה דרכים ועצות הן אמיתיות, הן פשוט לא למקום שבו אנחנו נמצאים. אומרים לבן אדם, תעשה כל מיני דברים. אדם אומר, כן, זה אמת, אבל אני לא יכול לעשות את הדברים האלה. רבנו מדבר איתנו למקום שבו אנחנו, נמצאים, עם כל יהודי ויהודי, בכל מקום. אז זה היסוד הראשון. היסוד הראשון זה שלהתחבר עם הקפצן בעל הצוואר העקום. זה נקודה הראשונה. אחר כך רבנו אומר, ויש לי קול נפלא. כי מי שיש לו דעת שלמה, יש לו גם קולות נפלאים. הקולות של האדם תלויים בדעת שלו. רבנו אומר את זה בליקוטי מוהר"ן, אבל קצת צריך להבין, לכאורה, מה הקשר בין הקול של האדם. בסדר, אתה הצדיק השלם. אתה מרגיש את הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע מקיים שיביתי השם לנגדי תמיד. ועל ידך באמת כל סוד העלייה, סוד העליות. אולי נזכיר, לא הספקנו ללמוד לפני סוכות, אבל אומר רבנו ארי הקדוש, שעלוליו, יש לנו ארבעה מינים, אבל יש שבע פרטים, שלוש הדסים, שתי ערבות, לולב ואתרוג. אז אומר רבנו ארי הקדוש, שזה כנגד שבע ספירות, שלוש הדסים, חסד גבורה תפארת, שתי ערבות, נצח הוד, הלולב, יסוד, האתרוג, מלכות. אז יש לנו פה את כל השבע ספירות. מה יותר גבוה? החסד גבורה תפארת או היסוד? החסד גבורה תפארת יותר גבוה. זה שאלה שרבנו ארי שואל בספר שער הכוונות. היסוד יותר נמוך מהחסד גבורה תפארת. שואל רבנו ארי הקדוש, למה אנחנו עושים את הלולב יותר גבוה מההדסים? אומר רבנו ארי הקדוש, כי היסוד זה הצדיק. וכל העליות של עם ישראל, של כל יהודי, זה רק בהתחברות עם הצדיק. תשימו לב, זה כל כך חזק הנקודה הזאת, שגם אנחנו לא מברכים באשר קידשנו בתורה וציוונו על נטילת ארבעה מינים, לא על נטילת הדסים, רק על נטילת לולב. למה? כי הכל רק צריך לאגוד את זה ולקשור את זה עם הצדיק. אתה מתקשר עם הצדיק, אתה יכול לעלות. כל העליות, עצם עובדה שתפסת את הצדיק, הוא מעלה אותך. ולאן הוא מעלה אותנו? לאן הצדיק הוא מעלה אותנו? זה צריך היה להיות לפני סוכות, אבל אפשר לעשות למפרע. אז אומר רבנו ארי הקדוש, דבר נורא מאוד, הוא אומר, עולה עד מקום שנקרא, בקבלה זה נקרא פלוקטה דסארי, המקום שהשערות מתפלגות. אומר ארי הגאון מבילנה, מה זה הפלוקטה דסארי? הוא אומר, זה הכתר של כתר של עולם האצילות, זה המדרגה שתתגלה לעם ישראל לעתיד לבוא, זה עולמות השכר. הלולב עולה עד למקום הזה, ואחר כך אנחנו מורידים אותו, מעלים את הלולב, אומר רבנו ארי הקדוש, תכוון שעלית עד למקום הזה, כתר של כתר של עולם האצילות. זה נקרא לוויתן נחש בריח, זה הסוד של הסעודה שתהיה לצדיקים לעתיד לבוא. אחר כך שאנחנו מורידים את זה, לאן אנחנו מורידים את זה? מורידים את זה למטה, את הלולב, ולאן אנחנו לוקחים את זה? אל הלב. שהכל יאיר אל הלב. הקפצן בעל הצוואר עקום, זה סוד הלולב. עולים למעלה, לקבל אור גדול, ככה לשון של רבנו ארי, והכל העיקר זה להשיב את זה אל הלב. ולכן העניין של סוכות זה הסיפור של הקפצן בעל הצוואר עקום. זה להשיב את כל אהבת השם, יראת השם, להעיר את זה לתוך הלב שלנו. אז ברגע שאנחנו מתחברים עם הצדיק, הצדיק כבר מתחיל לעלות אותנו. רק אדם אומר, הרי אני מחבר, הוא מקשר את עצמי עם הצדיק, כבר הצדיק מתחיל לעלות אותו. אבל רבנו אומר, ולצדיק הזה, שהוא שלם בדעת, יש לו קולות נפלאים. בהמשך רבנו עוד יסביר לנו ויפרד דווקא את העניין של הקולות. לכאורה לא מובן. אדם, בסדר, אתה צדיק יסוד עולם. קיבלתי. מה זה קשור עכשיו לקול של האדם? לכאורה, למה צריך להיות קשר בין הדעת של האדם, שהיא דעת שלמה של הצדיק, לקולות שלו? אבל באמת רבנו פה מרמז על נקודה מאוד מאוד עמוקה. נקודה מאוד מאוד עמוקה. רבנו קצת נפתח את הנושא הזה שנקרא הקולות. מה זה הקולות? כי רבנו בצבא, בקפצן הזה מרבה לדבר על העניין של הקולות. מה זה העניין של הקולות? רבנו הרי קדוש כותב,
בשעה שאדם מדבר, אז יש את המילים שאדם אומר. זה נקרא, המילים שאדם אומר, התוכן של הדברים. זה נקרא דיבור. זה לא נקרא קול. יש קול ויש דיבור. מה שאדם אומר זה דיבור. מה זה הקול? הקול זה הרוחניות שיש בתוך הדיבור. ניתן דוגמה כדי להבין מה זה עניין של רוחניות. אדם יכול להגיד את אותו משפט. אתה רוצה קפה? דוגמה. אדם בא, עכשיו הוא פונה למישהו, לחבר שלו, אומר לו, אתה רוצה קפה? יכול להגיד לו, אתה רוצה קפה? ככה, הוא רוצה עכשיו לעשות לו משהו טוב. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, הוא יכול לבוא להגיד לו, בכזה עצבים, שאדם כבר נבהל רק מהעצבים שיש לו, אתה רוצה קפה? כזה בשיא העצבנות של העולם. הדיבור זה אותו דיבור, זה בדיוק אותם מילים. אותם אותיות, אותם מילים בדיוק. אבל אתה רואה, זה לא אותו דיבור. מה ההבדל בין שני הדיבורים? זה ההבדל הוא בכל, ברוחניות שיש בתוך הדיבור. זה מה שכתוב בשיר השירים. נפשי יצא בדברו. הנפש, שזה הקולות, זה הרוחניות יוצאת בתוך הדיבור. בכל דיבור יש נפש. הנפש, בדרך כלל, בפשטות של המציאות שלנו, זה מה שאדם מרגיש בא לידי ביטוי בתוך הדיבור שלו. ההרגשות, המציאות של הלב של האדם, היא באה לידי ביטוי בתוך הדיבור של האדם. זה נקרא קול ודיבור. אומר, מסביר רבנו אריה קדוש, אבל אותם צדיקים מאוד מאוד גדולים, שאנחנו אמרנו, הצדיק בא לצוואר העקום, מלבד הקולות שהוא משמיע אלינו בדיבור שהוא מדבר איתנו, מסביר שיש עוד קולות, קולות אחרים לגמרי. זה קולות, זה נקרא קולות דלעילה. כשהצדיק זוכה לכזאת אמונה שלמה, לאט לאט, הצדיקים הגדולים מתחילים לפתוח להם הבנות והשגות אחרות לגמרי. שאנחנו לא יודעים את זה. מימד אחר לגמרי. הם רואים בשורשי הנשמות. הם רואים את כל הנשמות לא מצד הראייה של העולם הזה, אלא הם רואים את כל הנשמות מצד השורש שלהם. יש מכתב בספר עלים לתרופה של רבי נתן, מכתב שע"ה, שם אומר רבי נתן, אומר, ואני יודע שהאדמור ז"ל, זה היה אחרי פטירת רבנו, יודע את כל הנשמות, מיום ברו אלוקים אדם על הארץ ועד הסוף האחרון, ויודע את כל הגלגולים שלהם ואת כל התיקונים שלהם, וזה דבר קטן אצלו. כי השיג השגות, דלת מחשבה תפיסה בך כלל. זה הלשון של רבי נתן במכתב. הצדיק רואה את כל הנשמות מצד השורש שלהם. ואז רבנו פה מרמז על נקודה מאוד עמוקה. הצדיק מדבר איתנו לא רק בדיבור של העולם הזה, אלא הוא מדבר איתנו גם בקולו דלילה, הוא מדבר עם הנשמות שלנו, הוא מוסר מסרים לנשמות שלנו. זה סודות, אנחנו לא יודעים את זה. ברגע שאנחנו מתקשרים עם הצדיק, הוא מתחיל לדבר איתנו. יתר על כן, יש דיבור של רבנו בשיחות הר"ן, רבנו אומר שלפעמים אני שולח מכתב, אני כותב מכתב ואני שולח אותו. מה שכתבתי פה, איפה יפתחו אותו? אדם אחר, במקום אחר, בזמן אחר, יקרא את המכתב הזה. זה הצדיק משליך קולות לכל הנשמות עד ביאת משיח צדקנו וגם אחר כך. זה מכתבים. ולמעשה רבנו שלח מכתבים לכל נשמה. לכל יהודי ויהודי כבר רבנו שלח לנו מכתבים. אנחנו לא יודעים את זה, אבל איזשהו הרגש יש בתוכנו, בתוך הפנימיות שלנו. לכן, מכיוון שקיבלנו, כל אחד מאיתנו קיבל מכתבים מרבנו, לכן אנחנו רואים היום תופעה, לכאורה בפשטות, תופעה פילית. איך כל כך הרבה אנשים יש כאלה שבכלל לא שומרים תורה ומצוות. יש כאלה שאולי שומרים קצת תורה ומצוות, אבל מה להם ולצדיקים? יש כאלה שחולקים על צדיקים. אבל לרבי נחמן מברסלב הם נוסעים בראש השנה. למה נוסעים לרבנו? כי אנחנו קיבלנו מכתבים. רבנו שלח לנו מכתבים. זה סוד הקולות שהצדיק משליך. הוא משליך אלינו קולות. הקולות האלה זה מסרים לנשמה. אנחנו, באותו רגע אנחנו לא יודעים את זה. אבל המסר הזה פועל. הוא מתחיל לפעול. ואז פתאום האדם מתחיל לחשוב כל מיני מחשבות, לרצות כל מיני דברים. ומהמכתבים שרבנו שולח לנשמות שלנו, ברוך השם, אנחנו רוצים רצונות טובים. מזה אנחנו מתעוררים, מהמסרים האלה, אנחנו מתעוררים בתשובה. אנחנו יכולים עוד אחרת, עם כל היצר הרע, הנורא והיום שיש בדור שלנו, זה פלא גדול איך
הדור הזה חוזר בתשובה יותר מכל הדורות. כי לעתיד לבוא יתברר לנו שבעצם לא היה תשובה מעולם כמו שיש בדור שלנו. מאיפה התשובה אם יש כזה יצרה גדול, כזאת היא הסתרה עצומה. כל זה בא מהקולות שהצדיק השליך לכל הנשמות עד ביאת משיח צדקנו. הוא דיבר איתנו, אבל הדיבור הזה, זה נקרא קולו דל אילה. אם קצת, קצת יותר נדבר, נפתח את הנושא הזה, יש דבר שנקרא בקבלה תפילות עם כוונות וייחודים. אנחנו לא יודעים, אנחנו לא מבינים בזה שום דבר. אבל בתפילות עם כוונות וייחודים, אז הצדיקים, שזה צדיקים יחידי הדורות, שבאמת יכולים לפעול דברים גדולים מאוד בדבר הזה, הם פועלים עם כל הנשמות שנמצאות איתם וגם שלא נמצאות איתם, ורבנו אמר את הדיבור הזה, שלא רק אתם שומעים אותי, אלא גם כל מי שנמצא פה היום וגם אשר איננו איתנו פה היום. ורבנו התכוון לכל הנשמות שיבואו עם הדורות אחריו, שרבנו מסר לנו את המסרים האלה. לכן, הצדיק משליך לנו קולות. איך אנחנו יכולים לזכות להתחיל לשמוע את הקולות האלה? כי אפשר לשמוע את הקולות האלה. זה כמו מכתב. המכתבים נמצאים אצלנו, רק צריך לפתוח את זה. איך זוכים לפתוח את זה? אומר רבי נתן, זה על ידי העצה והדרך של ההתבודדות. כשאדם מיישב את הדעת, קצת מתרחק ממציאות העולם, לא לכל היום, לא, רבנו לא מלמד אותנו לפרוש בכל מציאות העולם, רבנו אומר לנו, תפרשו לחצי שעה, רבע שעה, צריכים להגיע לשעה, לאט לאט, וזה אשרי מי שזוכה לזה, אבל להתחיל, לפחות עם כמה דקות, מי שלא רגיל בזה, להתחיל קצת ללכת בדרך של ההתבודדות. כשאדם הולך בהתבודדות, כשאדם קצת מסיר מעל מחשבתו, מעל ליבו את כל מציאות העולם, מתחיל קצת להרגיש יותר את המציאות ואת הקשר עם הקדוש ברוך הוא, מתחיל לדבר עם השם קצת, קצת אומר תודה, קצת מערר בתשובה, אדם אין לו דיבורים, שילך ויהיה בשקט, בשתיקה. מה עושה ההתבודדות? ההתבודדות מתחילה לקשר אותנו עם הנשמה שלנו. לכל אחד מאיתנו יש נשמה אלוקית, היא יודעת והיא רואה אין סוף. המכתבים האלה, מה שרבנו שלח לנו זה נמצא בנשמה שלנו. הבעיה היא שבמציאות של היום יום אנחנו לא מתייחסים לנשמה שלנו. אנחנו מתייחסים החוצה, לכל מציאות העולם. אנחנו כל הזמן נמצאים בקשר עם מה שנמצא מחוצה לנו. אנחנו לא מתחברים עם הפנימיות שלנו. אין לנו חיבור בעצם עם הנשמה שנמצאת בתוכנו. אומר רבנו, שבשעה שאדם הולך ומתבודד, האדם מתחיל להכיר בעצם את עצמו, מתחיל להכיר את הנשמה שלו, ואז הוא מתחיל להרגיש דברים חדשים, מתחיל להבין דברים חדשים, מתחיל לקבל מסרים אחרים לגמרי. היום, בפשטות, ההצעה של התבודדות, זה הייתה, רבנו אמר, זה ההצעה שהתבודדות היא מעלה עליונה עולה מן הכל. היום ההתייחסות היא קצת אחרת לעניין של ההתבודדות. היום זה כבר שאלה, לא שאלה של עצה בעבודת השם, זה עצה להישאר שפוי בדור שלנו. זה מי שרוצה להישאר שפוי, חייב את זה. העולם נהיה כל יום ויום, נהיה יותר משוגע מהיום הקודם. אנשים לא מבינים. רבנו אומר בשיחות הרן, ולפני ביאת משיח צדקנו, מי שיהיה לו התבודדות, יהיה לו יישוב הדעת כמו אדם שקם עכשיו משנה, ככה הוא רגוע, הוא מיושב בדעתו. אז הבן אומר, מי שיהיה לו התבודדות, יהיה לו כזה יישוב הדעת. מדוע? כי בהתבודדות נזכה. ועד רבה, ככל שהזמן יותר הולך לקראת הגאולה, כך אדם יכול יותר ויותר להשיג דברים בהתבודדות. לכן, הדרך הזאת, מי שרגיל בזה, ברוך השם, מי שלא רגיל בזה, שיתחיל להתרגל כמה דקות כל יום. 10 דקות, רבע שעה. אין היום דבר שאדם יותר ירוויח ברוחניות, בבריאות הנפש שלו, ביישוב הדעת, מהעצה של ההתבודדות. זה הדבר שהכי הכי, הכי, הכי גדול. זה, היום זה, כפשוטו, זה פיקוח נפש. כשאדם מתבודד, אדם מתחיל להתחבר עם עצמו, עם הכוחות הפנימיים שלו. וכל מה שקורה בחוץ זה שיגעון. זה ממש עולם מטורף. זה רק, מי שרוצה לדעת מה זה נקרא מחלקה סגורה, לא צריך לסיים לברבנל, שיפתח מהדורת חדשות. ישמע שידור חי מהמחלקה הסגורה. זה המהדורת חדשות. כולם רבים אחד עם השני, כולם חולקים אחד עם השני, וכולם רק מספרים לנו איזה אסונות ואיזה טרגדיות קורות בעולם. זה שיגונות.
אם לאדם אין שום חיות בהתבודדות, שיקשיב מהדורת חדשות, אחר כך ילך להתבודדות. זה יהיה לו על מה להתבודד. יהיה לו לב בהתבודדות. היסוד הזה של ההתבודדות, זה יעזור לנו לעבור את הכל ביישוב הדעת. ובתוך זה, אדם יתחיל לקבל את הקולות שהצדיק זרק לנו וזורק לנו. בהמשך רבנו מדבר על הנקודה הזאת. מה זה הקולות האלה? הנשמה של האדם מתחילה לכוון אותו, מתחילה להדריך אותו. מה שאף אדם, שום צדיק בעולם, אין לו רשות היום להגיד את מה שאדם יכול להשיג בהתבודדות. אפילו נלך לצדיקים הכי גדולים. אין להם רשות משמיים להיום. היו דורות שהיו הולכים לצדיקים, הצדיק היום אומר לאדם בדיוק מה הוא צריך לעשות כדי להגיע לתיקון שלו. דברים מפורשים. הבן נוערי, הבעל שם טוב ועוד צדיקים. אבל הדור שלנו כמעט ולא קיים הדבר הזה. זה נדיר מאוד. אז מישהו שאל אותי לפני כמה זמן, מישהו אמר לי, למה יגרה חלקנו? למה אין לנו זכות? אמרתי לו, לא שאין לנו זכות. יש לנו יותר זכות מכל הדורות. היום הבן אומר לנו, לך להתבודדות. תגיד, הרי אני מקשר את עצמי עם הצדיק, לך להתבודדות. אז הקדוש ברוך הוא יאיר לך בתוך, אתה לבד תקבל את המסרים האלה. אתה תדע. אתה פתאום תתחיל להבין דברים. וזה היסוד של הקולות. שהצדיק משליך אלינו, זה ההבנה הראשונה. בעזרת השם נראה איזה עוד דברים. מתחיל להאיר לנו את הדברים האלה. היום, זהו, סיימנו. נגיד זה רק לסיום. היום, כל העבודה של היצר הרע זה להרחיק את האדם מעצמו. להכניס את האדם לתוך מהלכים. אתם רואים, יש מיליארד. אמרתי לפני כמה זמן למישהו שיש 500 מיליארד אתרים. אז הוא אמר לי, אתה מיושן, אתה מהדורות הקודמים. אמר לי, אתה יודע, כבר יודעים שעברו את המיליארד אתרים. ברוך השם, יש לנו מיליארד אתרים. זה טוב. ככל שיש יותר אתרים, זה יותר טוב. זה יותר גילוי מלכות השם, לית אתר פנוי מיני. בכל העל מיליארד אתרים, עוד מעט יגידו, השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד. אז כל זה עבודת היצר הרע. להשיח את דעתנו. למה? פרו אמר, תכבד העבודה על האנשים ואל ישו בדברי שקר. מה זה דברי שקר? הדברים של משה רבנו. הדברים של הצדיק, הפרו, הקליפה אומרת, תכבד העבודה. מה זה תכבד העבודה? יש עכשיו דיקס חדש, יש חדשות חדשות, חדשות חדשות, יש אתרים חדשים. תראה איזה עולם מעניין יש. תהיה כל הזמן בתוך העולם. אדם נכנס היום הביתה, אם במקרה אין אף אחד בבית, דבר ראשון, מה הוא יעשה? פעם אמרנו שהוא ייגש למקרר. אבל זה גם כן, זה היה כבר בדור הקודם. היום הוא קודם כל יפעיל איזה מהדורה, איזה מכשיר שרק ידבר ברקע. לא משנה, ישיר, ידבר, חדשות, לא משנה גם מה הוא מדבר. העיקר שיהיה קולות ברקע. למה? כי הצדיק רוצה שנשמע את הקולות שלו. הקליפה לא רוצה שנשמע את הקולות של הצדיק. היא משמיעה לנו כל הזמן קולות. כל הזמן יש התחדשויות וחדשות, אתרי וכל מיני חידושים בעולם, שקצת יישוב הדעת, אדם רואה איזה שטויות והבלים, הכל דמיונות, זה בכלל לא משנה. תשמע ביום ראשון, שלישי וחמישי חדשות, בכלל אתה תראה שזה אותו בחדשות. תרשום, תשים לב. זה קצת אולי השמות משתנים, אבל זה, הכל זה אותם חדשות. כל זה להשיח את דעתנו מלבוא לנקודת האמת. איך מתחברים לנקודת האמת? אמרנו, הנקודה הראשונה זה התקשרות עם הצדיק. והנקודה השנייה זה ההתבודדות, יישוב הדעת. עכשיו אנחנו צריכים ללכת בדרך של כמה אנשים. היום מי שרוצה, היום בחורה שאלה אותי, אמרה לי, קרובת משפחה, התייעצה איתי מה ללמוד. אמרתי לה, מה השאלה? בוודאי, פסיכולוגיה. אמרה לי, פסיכולוגיה, למה? אמרתי לה, מי 8 בבוקר עד 12 בלילה יש לך עבודה. אחרי שנה אחת, לא תגברי את התואר, רק תגברי שנה אחת, ורק תעשי תעודה שגמרת שנה אחת, לא יהיה לך זמן ללשוב. למה? אמרה לי, למה? כולם צריכים פסיכולוגים. כולם צריכים חרדות, עצבויות, דיכאונות, פחדים, כל העולם מסתובב עם כעסים, וכולם או כועסים, או מפחדים, או עצובים. זה כזה מין משולש כזה שכולם מסתובבים סביבו, סביב הדבר הזה. הרפואה האמיתית, רבנו אומר, הצדיק זה הרופא האמיתי. והתרופה הראשונה שהוא אומר לנו, לכו תתחברו עם עצמכם. כל הכוחות, כל הרפואות נמצאים בתוך האדם. רק אנחנו מתעלמים מזה.
זה העבודה של היצר רע. העבודה של הצדיק זה לחבר אותנו. יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שנזכה לראות הגאולה עין בעין, רחמים בחסדים. רק שנייה. יש, כן, כן, רק יש פה איזה, ביקשו, בוא תגיד לנו בדיוק את זה. אתה רוצה להגיד לנו? תגיד לי. בחורה ביקשה, היא שלחה את הפלאפון עם פטיש. היא ביקשה מאיתנו שאנחנו נשבור את זה. מה? מה? אה, שזה... וואה! אה, איך בונים? איזה... איזה חזק עשו את זה! לשם יחוד קוד שברו ושחית, צריך כוח בידיים. ככה? בזכות זה, בזכות המסירות נפש, תימחק קליפת עמלק מן העולם.